הנה הדודה עם הבעיות הוא מצלם. יש דודה עם בעיות שהוא מצלם. יאו, מילקי, מה מילקי עושה פה? מילקי הסקסי. בגלל... סקסי אלף. אפה, 75,000! אפה! נשאר לנו לפתוח עוד 2 תיבות, אני לא יודע איך נשיג את הכמות כסף הזאת. לקנות. אדגר וליון, תודה. תראו כמה תיבות. אני פתחתי אותם. אני גם אמור לקבל אותם נראה לי בחינם. עכשיו הבנתי. אתה אמור לקנות אותו בשביל שזה יביא לך אותם. כן, מה? קיבלתי מהקבוקס. לא. אתם יודעים, זה בניטנדו, כן? ניטנדו שמחובר לטלוויזיה. באמת, ליאל. גם אני יכולה לשחק בבית משחק בטלפון ואח שלי משחק בפלייסטיישן 5. או סוף סוף אני אתחיל להשיג קוביות כוח. והיום אני משחק בנינטנדו ואח שלי אריאל משחק בפלייסטיישן 5 וגם בפלייסטיישן 4 וגם אח שלי בפלייסטיישן 4. ואח שלי משחק כמעט מכל פלייסטיישן שהיה. את מי זה מעניין? את ליאל. לא הבנתי איזה קטע מוזר. נה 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 נה, אני גר באותו כפר. אתמול בלילה מאוחר בבניין בכפר תמר נה פגשתי שם את דבורה, נה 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 ישר בא מאחורה. נה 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 נה. מי שלא מכיר את זה, אז ילד עם בעיות. כן, זה מבנס. זה מאחיין שלי בן. לא להירשם להם הערוץ הכי סתום בעולם, יש שם כללות. כאילו שאנשים נרשמים לך לערוץ. לא להירשם. לערוץ של בן. עדי לערוץ של בן שתורמי שלך פיזיליאן. אל תקשיבו לו, סתם ילדים בעיות שתראות בהשוואה. מה? אבל רציתי לגנוב רציתי לגנוב להם מהערוץ הזה. ממי? למה? מהערוץ של האחיין שלי בן, שיש כל המנועים והזה. מה הבעיה? רציתי שהם יחשבו. הם לא יקשיבו לך בגלל שבן מטורף. יש לו ערוץ מטורף וגם עכשיו אתה גומר לנו שירד לנו חלק יותר. יכולים להוסיק עליהם. אז זהו, הלך לסרטון, אין מה. אריאל אולי יודעים לעשות. לא. אם נראה זה סרטון באשמת עדיאל. כולם צועקים על עדיאל. למה אין 250,000? אבל תקשיב, הוא שם את היד ככה ליד הלחבות, אתה מבין פה זה הלחבות, הוא ככה. אז מה, פתאום הוא נופל? לא חוזר לו על הלחבות. ואם הוא מזיז את היד, הוא נופל, לא מחבל, לא עובר, זה קלה. הפעם מביא לך 45 שקל. אבל רגע, כנס לכל הנשקים והדברים שיש לך, נשקים, כנס לנשקים. זה בינתיים הנשקים היחידים שיש לי. הנה, זה לא מראה לך את הכיסא. זה דחוף, זה לא רואה. בא לי כבר 250,000. אם המשחק הזה מחרפן אתכם, לא אשמתי. אבל היית מליך. מי רוצה שנרביץ לאתגר? לא, אבל אריאל, זה סתם חופר הרס, חבר את השיר.
מה, השיר התחבא? מה, תראה כמה סאבים! 30 ומשהו אלף. מה? סתם, לא ביוטיוב, כאילו, הכסף. זה כאילו סאבים, מה? שיחשבו שזה סאבים. המטרה לסרטון 10 לייקים. והמטרה של המנועים לסרטון, לערוץ, זה... כמה אתה רוצה? 5. כמה אתה רוצה? הם לא מחרים. מה אתם רוצים? אבל המטרה של הלייק, של הצפיות, אנחנו רוצים עד... אבל מה הם עושים? הם לא יכולים לדעת מתי אנחנו... עד 100 צפיות. 100 צפיות אנחנו רוצים. אל תצטרכו לסתום את הפה כי הם לא יודעים להגיד את זה. הם פשוט נכנסים ורואים את זה. אנחנו רוצים עד 100 צפיות. הוא פורץ לי לבית. פשוט לסתום את הפה, אדוני. ובך. תורד לי מהבית. אין לי משהו. גנב לי כסף. מה עשיתי לך? כלום. סייג גם אותך. נתם, הוא רוצה לנו פחדנו. היי, בלקי ישנה. לא יקנות את זה. פה בלקי ישנה. שאנחנו כאילו באים ואנחנו בחוץ והם כאן ונכנסים, הם נובחות. מה? קנית עכשיו 500. פשוט כי היינו כאן לפני שהיא נכנסה, הוא לא קונה לי. אז היא לא נובחת. יש לך ביפיק. לבאמת. אז תשיג, אל תקנה. כי אתה צריך להגיע אני לא יודע אבל כמה כסף יש לי. כמה אתה צריך כסף? מיליון. אז אם אתה רוצה לראות כמה כסף, אתה צריך לצאת ולהיכנס. לא, זה לא יעזור. אז יהרוס לך את העולם? כי אני הורג את עצמי. זה נראה לי יהרוס לך את העולם. למה זה יהרוס? יש הרבה מפות מטומטמות כאלה. כמוך. עובד? אין עדיין, לא. ואין. יש. אין עדיין, סנטרלון. אם הן מטומטמות, הן פשוט מטומטמות בגלל שאתה מטומטם. אז זה לא אשמתם. כי אתה מטומטם במשחק. יש פה עם השוטגן, במקרה שהוא יבוא, יש לו במכות. וואו. לא, אבל תפסיק לנסות לקנות. מה הבעיה שלך? אבל אתה צריך להגיע למיליון. אתה תקנות דבר. שאני אגיע למיליון? אני בקושי מגיע ל5. אבל תקנה דברים עם יהלומים. שתוק, עדיאל. נו, כי כבר הסרטון הקודם היה 7 דקות. נו, כמה זה? 8 דקות. אז כמה אתה רוצה לעשות אותו בכלל? להגיד לכם שהוא חפרן? טוב, אין בעיה. ספייק. ליאון, ידעתי. ספייק לא היה לי. עכשיו לא יהיה לנו פורצים. בקושי יש לי סקינים הם יכולים בעולם. לתפוס, תעלה על זה, תעלה על ספייק. כן. בוא תעלה את המקרות ואז הם עולים על הגג ויורדים למטה. כן, הם יכולים לפרוס לך. למה אני לא יכול להיכנס אשכרה? כן. אשכרה זה בית שלי. תראה. אני לא יכולה לעבור. כי זה לייזרים שאף אחד לא יכול אתה לעבור. יכול לעלות זה לגג. כאילו כלא. אתה יכול לעלות לגג ולקפוץ, תהיה חכם. זה כאילו כלא. איזה קטע מוזר. אתמול בלילה מאוחר. תענו לי. אתמול בלילה מאוחר. לה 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 לה
בבניין ליד כפר תמר. לא, בבניין בכפר תמר. רגע, אתמול בלילה מאוחר. נה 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 נה. בבניין ליד כפר תמר. כלומר, יש. בכפר תמר, בבניין בכפר תמר. טוב, אתמול בלילה מאוחר. נה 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 נה. בבניין בכפר תמר. פגשתי שם את בורה. נה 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 נה. ישר במאחורה. נה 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 נה. רגע, אמרתי בלי גסויות. איזה קטע מוזר. וואי, עוד שנייה נופל לי אני הטלפון. גר באותו כפר. נה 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 נה. וזה טיפה מזכיר לי את הפיל. נה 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 נה. וואלה שלי, איך הלך בטרם מת? דושו. להראות לכם את מילקי? באמת, למה לא להראות להם את מילקי? לא להראות. עדי אתה בסרטון? כן. כן. לא כאילו אתה. שימי לי פלסטר. תגידו, אם אני עכשיו עובר את הפרקור שלי. רגע, פשוט סידרתי את המצלמה למה היה לי קשה לצלם. לא עברתי את זה. תראו. עכשיו אני עובר את זה על בטוח. תרשמו בתגובות אם אתם חושבים שעכשיו הסרטון הזה אני אסיים את הבית. כאילו אני לא עושה אותו כזה ארוך כי יש לנו צלם אדיש. למה אבל אתה לא מצליח את השלבים האלה? כי לא בא לי להצ... כמה כסף? זה לך. אבל למה זה לא כיף שאתה... זה לא כיף שאתה לא יכול לראות כמה כסף. זה מפה מעצבנת. כמוך. מי שחושב שהוא מעצבן שירשום בתגובות. מה, אני לא מעצבן, אני רק חפרן. נו, חפרן זה מעצבן. תגידו לו שחפרן זה מעצבן. אני שוקב בינתיים עם המצלמה ככה ומסתכל עליה. עד עכשיו אני לא מסתדר במצלמה הזאת. אני יודע מה אני הולך לעשות בזמן, איך להשיג כסף. אוי, פשוט הולך להיכנס, לעשות את זה הרבה פעמים. לעשות מיליון פעם. ואז אני אשיג 30,000 כל הזמן. כל מי שמכיר פורטנייט, תרשמו בתגובות למה זה לא מקפיץ אותי. פתאום זיגי כזה צופה לנו באיזה סרטון. כן, רק תדעו, אם אתם רואים סרטון של זיגי של דקה, זה אני לא להאמין. אם אתם רואים סרטון של זיגי של דקה, לא להאמין, זה אני. העתקתי את זיגי. אל תאמינו, זה אני צילמתי את זיגי. הסרטון שאתם רואים של זיגי של דקה ומה... אני הצלם שלי, אריאל. לא, יגיע לצלם שלי בדביר. אז מה, כאילו, עכשיו, בסרטון הזה, אני הצלם כאילו של הסרטון הזה. זה אז ככה לא קפץ לך. לא ידעתי. אני אסתכל עד איפה היא התרחקה. היא הייתה בסלון, תסתכל עד איפה היא התרחקה ממני. למה לי? למה? תגידו לי שעדיאל חפרן ויגל. שני צלמים שלי הם הכי חפרנים, יש לי צלם יחיד שהוא לא כזה חפרן. צלם של בירה. הוא אח שלהם. שהוא חבר שלו ואותו הוא הכי אוהב.
במשפחה שלכם. נכון. הוא מאוהב בו. אני? סתם, הוא לא מאוהב בו, אבל הוא הכי אוהב אותו. לא. במשפחה. לא. כאילו שלנו. הוא החבר הכי טוב שלי, במשפחה שלכם. כמה להגיד? כי אחרי הרבה פעמים הוא אומר לך, אתה בסדר? לא. וגם הרבה פעמים אתה משחק איתו וזה. פשוט כי הוא הכי אוהב אותך ואתה הכי אוהב אותו. לא. הוא במשפחה שלי. את הלל הוא לא אוהב, לא. בכלל. תלל אוהב. לא כיף לו עם הלל. למה הוא הלך להלל? כי הוא חבר שלי. אז מה, אבל אותך הוא יותר אוהב. אתה פשוט סתם מבלבל לנו מוח, וסתם. הוא רוב פעמים הולך אליך. כי הלל הוא חבר. הלל חרפן. אבל למה זה רק 2 שלבים כל אחד כאן? עדיף? מה עדיף? יותר שלבים. לא. ואז זה יותר כיף. לא. כי בא לי להשיג כסף, אני רוצה כסף. עדיף שיהיה פחות אם זה היה אחד זה היה יותר קל. ואם זה היה פשוט קובייה אחת לעבור אותה, זה היה קל. פשוט אפשר לקפוץ מעליה. במקום לעלות עליה. ואם זה קובייה גבוהה ותצטרך לרוץ. עדיין לא. כי אני חושבת פה שאני לא, אז אני התכוונתי לקובייה אחת. הנה כמו 2 האלה רק בלי קובייה שיהיה שם. פורטנייט לא כאלה חמודים. שזה לא קופץ המשחק הזה. נכון. יואו, זה דווקא הייתי שאלו למה זה מאוד מוזר, כי הסרטון האחר לא הצלחנו לעשות זה כי הלכנו לאכול. יאללה, נו, תסיל. תודה לאל. עכשיו זה סוף סוף עובד הדבר הגרוע הזה. אפשר לקנות את זה. אין לי 1,000,000 שקל! אל תקשיבו, זה יגיע אל מי ששמעתם שנובח. שזה מעניין מישהו עוד יהיה. תבדוק אם אתה יכול לקנות. לא, אבל כי אם הם חשבו שזה כלב, אז הם מבעלו. מישהו עוד לא נרשם לי ולעדות שלי בערוץ טיק טוק, אני ארביץ לו. סתם. כן, תירשמו. זה רק ערוץ אחד, זה סופרמן. קוראים לו סופרמן. יש שם פרצוף של לי ושל הכלבה החמודה שלי. כאילו יש לי 2 כלבות, אבל היא פחות רצתה לי. איזה כלבה? לישי או מילקי? ליצ'י, פשוט... לא, ליצ'י הצטלמתי איתה. מילקי פחות רצתה. מישהו חושב שאני אלך... לישי היא תינוקת, הכי כיף לה. מי שחושב שאני אלך לעשות חכם דברים. בארץ, שירשום בתגובות. ילדה, למה שלא יהיה לא כיף? מילקי היא אימא. למה זה לא עובד? איך אין לי עדיין 1,000,000 שקל? מי שיודע כמה כסף כבר השגתי, שירשום בתגובות. גם בלי אימא עוד קצת ימים יעשה לה תינוק. כמה תינוקות. הרבנות לא הולידה ילד, בת כמה היא? ובל בת כמה בן? סתם בל לא בהיריון. בת כמה בן? 4. בגיל 5 היא תוליד ילד. בערך את זה. גם מילקי הולידה בגיל 5. בת כמה היא זאתי הגדולה הזאת? סתם מילקי הולידה באיזה גיל... מילקי הולידה בגיל 3 גם. בת כמה היא? 6? מילקי? כן. עוד מעט 8. וואי, גדולה. 8 שנים. אז למה היא מפחדת מבן? אתה יודע בין כמה צ'יקו ובוטן והם עוד לא היו בהיריון אחד? אז למה אבל היא מפחדת צ'יקו בן מבן? 11 ובוטן בת 12. אבל... קטנה? אז למה בלה? לא, בל איתנו אבל הרבה שנים. אז מילקי הייתה את כמה שבל הייתה...
אז למה היא מפחדת מילקי מבן? ושלושת רבעי. אז למה מילקי מפחדת מבן? כי בל גדולה. כי בין ענקית, אחי. בל נראית כאילו, מילקי וליקי זוכרים אותה בתור גורה, ואז הם חושבים כאילו עשיתם עליה קסם כזה, שהיא הפכה להיות עצומה בגודל של אריה. אבל היא באמת, כולם אומרים שהיא אריה. נכון, לא כי אריה. נראית כמו אריה. היא לא. הכוונה שלה נראית כמו אריה, אבל לא היא אריה. גם לא נראית כמו אריה. יש לה שערות שדומות לאריה. לא. בהתחלה הדבר היא נראית כמו אריה. הדבר היחיד שדומה אצלה שהיא גדולה, שהיא שמנמנה, יש לה שערות והיא נראית זקנה אבל היא קטנה. ויש לה שערות כמו של... כל שנה של בן אדם זה שנה של כלב. 7. זה 7. אז היא בגיל מלא. אבל שיקו לא. יותר ממנה פי מלא. שיקו באיזה גיל 100. בגלל כל ה... איך? כי... שיקו בן 11. לא, כל שנה של כלב זה 7 שנים. כל שנה של בן אדם זה 7 שנים של כלב. אז בשבילו הוא בגיל 100. בשבילנו הוא בגיל 11. כי זה לא כיף שיש להם גיל כזה של 11, 12, של 100, 200, 300. 109. כל איזה חודש יש להם הם עולים שנה בשבילם כל איזה חודש. השיגות 30,000, איזה כיף. הבנתי את השיטה לעבור את זה תוך 2 שניות. נותנים קפיצה פה, נותנים קפיצה פה, מטפסים, נותנים קפיצה פה, נותנים ספרינט, נותנים ספרינט, מחכים לטעינה של ספרינט, נו, יש לנו ספרינט, רצים, קופצים, רצים, קופצים, משיגים, הולכים. אבל למה אתה כל שנייה סוגר? קיבלת 300,000 שקל. עושים ככה, קיבלת 300,000 שקל. מנסים. כמעט. יאללה נו, זה 22 דקות הסרטון. לוקחים ועושים מילקי עדיין כאן. אבל זה אשכרה 300,000 שקל לבילך. 30,000. אז כלום. לפחות זה מביא כסף. שאני לא רץ. אתה לא נותן בוסט קטן. חרא של משחק. צריך לתת בוסט קטן. זה לא קפץ לך עכשיו. בסדר, מה? תראה, גם לדביר זה קורה שיש לו מלא באגים שלא עולה. זה לא פאג, זה פשוט אוהב לקפוץ ולעלות. עושים ככה, עושים ככה, טסקו, אבל עלית בזה. עושים ככה, פשוט החליק. עושים ככה, עושים, נופלים, סימל. עולים פה, עולים, מטפסים, עולים, שים את זה, רצים, מנסים לא ליפול, רצים, לוקחים, אז עושים כזה, פותחים, סוגרים, לוקחים, איפה זה, איפה זה, איפה זה, לוקחים את זה, לוקחים את זה, מסתובבים, יש! קיבלת 6,500! 2 מיליון! 500! 6,500! אריאל, אתה אומר לה לעשות 2 מיליון וחצי. אבל עכשיו אני אשיג עוד כסף. יו, סרטון כבר 25 זה 1.5 מיליון. דקות.
יאללה, הולכים לעמוד פה. אנסים. אריאל, זה לא יישלח שוב פעם יום, זה 25 חברים. דקות. נתראה עוד מעט. שיהיה לנו לפחות 200,000 שקל בחרא הזה. יאללה, 3, 4. ביי. לא, אני יודע לעצור. כאן תעשו פשוט. סרטון. כאן, למה להרוס? תעצור. מה אפשר תעצור? לעצור. תעצור. למה להרוס? תעצור. להרוס? לא תעצור. עצרתי? לא.